תשאיר איתי... לא, יאו, פה. טוב. וגד יאו. לא תעמוד פה לידי. טוב, יאו. ו... בר יוחאי שמן משחת קודש נמשכת ממיטת הקודש נסעת ציצזר הקודש חבוש על ראשך ברכה אשריך שרס הסוף מרוע מרוע נמשכת אשריך
בר יוחד בקודש הקודשים נו, גבוה גב יר, אתה יכול? זה גבוה מאוד גב ירוק מחדש חודשים שבע שבת חמישים קשרת כשרי שקשריך בר יוחד נמשך אשריך שבש האסון מחרך שקפת לכבוד הפנימה לנתיב רש לנתיבות ראשית תרומה עד קרוב משך סיבורך ברוך קשור, הנה אתה תהיה קשור ואני נגיד מה קשור?